חזק וברוך הזנים. רבי כותב היום ביום יום, א', כמה דברים פרקטיים. אז רבי כותב, א', שהיום היות שמחג הסוכות ישן נכנסים לשבת, אז היום לפני כניסת השבת צריך לעשות עירוב תבשילי. לחול. רבי כותב את זה ביום, אני מדבר מה שרבי כותב ביום. ביום יום. בית, הרבי אומר שיות שהרי צריך להכין את העלולה ואת רוק, את ארבעת המינים, אז אין מוספים על הערבות, מה שאין כן בהדסים. הדסים אפשר להוסיף יותר בלולבים, ולפך זה מנהג, שרבי נהיג, להוסיף יותר משלושה הדסים, ארבעת המינים. זה לולב אחד, שני ערבות, שלושה הדסים. אבל בהדסים אפשר להוסיף יותר עוד בתנית. אבל בערבות לא יש פחות, יש בעניין הזה הרבה כמה דברים מעניינים. מהדרים, אומר רבי, לאגוד את הלולב, איפה עוקדים את הלולב? זה בסוכה. יש עניין. אפילו שאפשר לגוד את הלולב גם כן בבית. אבל יותר טוב להגעות את הלולב בסוכה. אמן. כתב עוד דבר שיותר טוב לעשות זה בערב יום טוב. עכשיו הרבי גם מדבר על איך עוקדים ללולב. הלולב יש שני כריכות, שני דברות כאלה, הלולב עצמו. ומשתדלים ששתיהן תהיינה מחוסות בהדסים והערבות. זאת אומרת, לא יראו אותן, לא יבלטו. יש כאלה שם את הבוט האלה למעלה יותר. אבל במנהג הוא, לפי הקבלה, שהערבות וההדסים שמוגדים איתם יחסו את זה, מה? שם את הבוט, הלולה? כן. כל הולה, שם חמש תבות. לא, בעצמים שאתה מחבר את זה לזה. טבעות מהלולה בעצמו. לא, לא, לא. זה נקרא טבעות. כן, אבל אתה מחד, ההדסים והכל מחובר ביחד. זה למטה, זה עוד שלוש טבעות. אני מדבר על הלולה בעצמו. הלולה בעצמו אתה שם טבעות לפני הכל? כן, כן. למעלה ואחד למטה, לא? לא, זה משמר שאבי כותב שזה יהיה בחוסה, שלא תראה אותם. בקו של ההדסים והערבות, ככה ההדסים והערבות מכסים. זה אוקיי. אבל טבעת אחת יחסו אותם, עוד שתי הטבעות יחסו אותם. וגם האלה שהכריכות שעושים על הלולה, אלה שכורכים את ארבעת המינים, את שלושת המינים ביחד, את הלולה, הדס והערבה, אז שזה יהיה הטבעות האלה של האיגוד הזה יהיה למטה בהם, למטה ולא כל ה... לא לקחת... אפשר לעשות שלוש טבעות, אחת באמצע, אחת... עשו אותם שיהיו למטה. ארבע טבעות, לא? יש שלוש טבעות, יש חמש טבעות סך הכל. שתיים על הלולב עצמו, שאותם נוריד אחרי זה בושן רבה. ועוד שלוש שמאגדים את ההדסים והערבות. אז שזה יהיה בטפח הראשון. זה הדברים שהרבי כותב היום ביום יום. היום לא משתמשים בזה. מה? היום לא משתמשים בזה. מחר. ושמים את זה בתוך הסוכה? איפה שאתה יכול לשים את זה, איפה שאתה עושה. רבי כותב... אמרת עכשיו שזה צריך להיות בסוכה, לא? אמרתי להיגוד את זה בסוכה. בדיוק. יש עניין להשב שיש להכין אותם בסוכה עצמה. עכשיו בהלכה, אז ההלכה אומרת שיש מנהג שנותנים בערב סוכות כסף לעניים. היה פעם רבי יצחק ברדיצ'וב היה מהדר שבסוכה שלו בסוכות היה מכניס אורחים גדול, הוא היה מחפש להכניס אורחים דווקא אנשים הכי הפשוטים. שאלו אותו למה, אז הוא אמר כשמשיח יבוא והקדוש ברוך הוא יעשה את הסוכה, החמן יקים לו את סוגה דוד הנופלת, יעשה את הסוכה של הלוויתן בשור הבר, הסודה של ביאת המשיח, אז יש שומר בדלת, תבדוק, מגיע לך, הרי זה יהיה לצדיקים, אגילו, אתה צדיק? יעשה לו בדיקה,
אבל אני אגיד להם, גם אני, הרי הקדוש ברוך הוא מתנהג עם אדם לפי מעשיו. גם אני נכנס לרוחים, לא בדקתי אם הם צדיקים או לא. גם אנשים פשוטים נכנסים לסוכה, אז אני דורש להיכנס לסוכה גם אם אני לא כזה צדיק גדול. אבל יש עניין, בערב סוכות, לפי ההלכה, לדאוג לעניים ולהזמין אורחים. כבוד הרב, אני זה לא רק בכסף. נכון, כל אחד לא יודע, אני בכל מיני דברים. בן אדם יכול להיות עני בכסף, ולהשאיר בשמחה. אתה יכול לדאוג לעני, אתה יכול לדאוג לכל אדם בחיוך לפעמים. ואדם עצמו, כל אדם, יש שאנחנו ערב חג, אז צריך להכין את עצמך, אתה הולך ומתקלח, לובש בגדים חדשים, מסתפר אם אתה יכול. ויש עניין להיכנס לסוכה לפני החג, לבדוק אם הסוכה שהוא בנה, אם הכל בסדר או שפספס משהו, לעשות בדיקה אחרונה מה שנקרא. דבר נוסף בהלכה, המצווה של לאכול בסוכה היא כל החג, אבל מדאורייתא, איך שאומרים, מבחינת העניין, לפחות שהוא חייב לשבת בסוכה ולאכול בסוכה בלילה הראשון של סוכות, אפילו אם יורד גשם, הוא עדיין חייב לאכול בסוכה ולעשות לברך עליה לשבת בסוכה. בתפילה אנחנו בברכות בלילה הראשון, רק בלילה הראשון, מה זה ברכה? הוא לא יושב בסוכה, אם הוא מפחד לשבת בסוכה, אז אחרי שהוא עשה את הברכה לשבת בסוכה, אכל משהו, לא יכול לעשות לשבת בסוכה. עושה מוציא, סתם דוגמה. מה? עושה מוציא. אז יכול להמשיך אחרי זה בבית, אם הוא מפחד, כן, אם הוא מסוכה. אנחנו בברכות, בתפילה אנחנו בברכות קריאת שמע, והברכה השנייה של קריאת שמע מתחילה, המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים. ובסופו? מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא, אנחנו חושבים שהמאיר לארץ, הקדוש ברוך הוא נותן לנו אור, למה? כדי שנוכל לדעת איך ללכת בלילה קשה, בחושך, אתה לא יכול לראות איפה אתה נתקל והולך, אבל באור. הוא נותן לך, אז הקדוש ברוך הוא, אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא שהוא ברא לנו את האור, שנוכל ללכת לראות מה שאנחנו עושים. אבל האמת היא שזה לא זה. המאיר לארץ ולדרים עליה, כל הדרים עליה, לא רק למה? כי גם הצמחייה מושפעת מהאור, מהאור והחושך. זה מה שאנחנו אומרים פה, המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים. וכדי שאנחנו עושים את זה ברחמים, לפעמים זה טוב לעשות את האור, לפעמים צריך לרחם לעשות את החושך. אז הדבר הזה חשוב לדעת שאנחנו מסתכלים על הבריאה, מסתכלים על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בבריאה, רואים שהכל מתוכנן, אפילו הפרט הזה, איפה יהיה אור, איפה יהיה חושך, הפרי, העץ הזה צריך יותר או העץ הזה פחות צריך יותר, לפי העונות, כל הדברים האלה, הכל זה כדי אמר לארץ ולדרים עליה ברחמים. הוא כתובו, זה אנחנו נלמד מחר, אני רוצה השם. וברעיון הזה יש גם כן, גם לגאולה צריך להבין, שמצד אחד אין שאלה, הקדוש ברוך הוא רוצה את הגאולה מיד. ברגע שנחרב בית המקדש, מאותו רגע, הקדוש ברוך הוא, באותו רגע שהקדוש ברוך הוא רק ברא את הברית, החריב את ה... באותו רגע נולד המשיח. אז למה לא מגיע? למה לא מגיע? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעשה משהו. תלוי בנו. והדבר הזה שתלוי בנו צריך להיות במצב כזה שאנחנו מצד אחד צריכים להבין שבנם, איך שהרמב"ם קודם, שבנם צריך לדעת שמעשה אחד טוב שלנו יכול להביא את הגאולה, זה כל השנה. אבל כשמגיע חג הסוכות, אז זה שאנחנו מבקשים, גם בברכת המזון של חג הסוכות, זה כבר החמנו ילקים, להקים לנו את סוכת דוד שנפלת, מתי זה יהיה? ביות משך. הקדוש ברוך הוא ייתן לנו לשבת בסוכה, לימות המשיח, הסוכה תהיה לא סוכה,
רגילה, אלא סוכת דוד הנופלת, שזה, חז"ל אומרים לנו שזה יהיה הסוכה של הלוויתן בשור הבא. ואת זה אנחנו מבקשים שאנחנו צריכים לעשות, לצפות, שזה יהיה באמת מיד. שלום, יום טוב, תורות טובות.